ביום שני הקרוב, הוועדה לקידום מעמד האישה ולשוויון מגדרי תתכנס לדון בנושא ייצוג נשים בחברות ציבוריות ובגופי ביטוח. איתנו בדיוק בנושא הזה אלה אלקלעי, יושבת ראש שדולת הנשים בישראל. שלום. שלום, שלום. אנחנו ישר נצלול לפרטים, מקיימים כאן דיון, דיון מאוד חשוב. אנחנו נמצאים בתקופת בחירות, אז מיד נדבר על ייצוג של נשים בפוליטיקה ואיך זה הולך לראות לקראת הכנסת ה-24, אבל בואי נדבר תחילה על ייצוג של נשים בגופי הביטוח. מה את יכולה לספר לנו בנושא הזה? שתמונת המצב ההתחלתית היא אכן דורשת עיסוק בנושא ומדד שיעקב אחריו. הנתונים, זאת אומרת, הם פרסמו לראשונה הרי את המדד לפני חצי שנה, ואז הנתונים היו ש48% מהחברות במדד תל אביב 125, זאת אומרת 125 החברות הגדולות בבורסה בתל אביב, 48% מהם היו פחות, עם פחות מ-20% נשים בדירקטוריונים שלהם. רק 16% היו בקבוצה הירוקה של חברות עם 40%. אלא אני אשאל שאלה פשוטה. למה זה? כי נשים לא הולכות ללמוד כלכלה? לא, זאת לא הסיבה. לימודים, כידוע לך היטב, זאת לא אינדיקציה כל כך טובה, כי כשבוחנים בוגרות אוניברסיטאות אל מול בוגרים במגוון די גדול של מקצועות, אז נשים שם כמו גברים. אבל ככל שעולים למעלה, נהיה צפוף, וגברים מקדמים גברים, ומכיוון שהם כבר שם, אז יותר קל להם לקדם גברים מאשר נשים. ואז אתה צריך לשאול את עצמך את השאלה הלוגית הבאה, מה אכפת לנו? ואכפת לנו מדי הרבה סיבות. אנחנו, אני חושבת, כולנו, יהיה לנו יותר נוח בחברה יותר שוויונית, אבל אם אנחנו מסתכלים על הסקטור העסקי, אז אכפת לנו שבעתיים, כי יש אינסוף מחקרים, באמת די הרבה, שמעידים שחברות עם גיוון מגדרי, התוצאות שלהם יותר טובות, ויש לא מעט מחקרים שהובאו בדיון הקודם לוועדה הזאת, שמראות ספציפית על דירקטוריונים, לא בכלל גיוון. אלא ספציפית הדירקטוריונים של חברות שהיו בהם נשים, שהיו מספיק מגוונים, כן, לא פחות מ-20%, לא עם אישה אחת, אלא באמת היו מגוונים, אז התוצאות העסקיות שלהם עלו באחוזים ניכרים. ובכל זאת, יושבות מועצות מנהלים של גברים, שבוחרות גברים, כי יותר נוח להם. על אף שזה פחות טוב לתוצאות העסקיות של החברה, שזאת המחויבות הבסיסית והראשונה שלהם בכיסא שהם יושבים. אז הרגולטור בוחר בישראל לא להתערב בצורה של רגולציה, אבל כן בצורה של מדד, וזה גם טוב, כי זה גם גורם לשינוי. יש כמה חברות שהכריזו ש... את יודעת, אלה, את מדברת, על, את מדברת על הסיפור הזה, ואני ככה מנסה לחשוב, אנחנו בשנת 2021, ובשנה הזו אנחנו עדיין מדברים על צורך בוועדה, בחינוך של ועדה שכזו. אם מה שנוח לנו צריך בשבילו... אם רוצים לשנות התנהגות ולגרום לאנשים לצאת מאזור הנוחות למקום שנכון להיות בו, זה לא כל כך משנה שזה 221. תחשוב על דיאטה, תחשוב על, לא משנה כרגע אם זה דיאטה במשקל או דיאטה פיננסית. מי שנדרש לעשות את זה, יוצא מאזור הנוחות ובדרך כלל צריך עזרה לעשות את זה. אז בואי נדבר, כן, כן, תסיימי. לא, אז המציאות היא שאפילו המהלך הפשוט הזה, של שיקוף המציאות, של מין שיימינג פומבי של חברות שלא עושות את זה. שמועצת המנהלים פועלת נגד האינטרסים של החברה ולא מגוונת את הדירקטוריון, אפילו המהלך הזה גרם לשינוי, גם בחלק מהחברות, וגם אצל המוסדיים, שצריכים לאשר כן, מינוי של... בואי נדבר על מה המדינה צריכה לעשות כדי לעודד אולי חברות כאלו, לתת מענקים, מה על מדינה לעשות כדי לגרום שבדירקטוריונים יהיו בסופו של דבר
ייצוג הולם לנשים? אז זאת שאלה מעניינת. אני נוטה לחשוב שתגמול כספי כנראה לא עובד, כי מספיק לקרוא את המחקר ולהבין שחברות שמגוונות את הדירקטוריונים שלהם מצפה להם, ההסתברות שהם אכן יהיה להם תגמול כספי נמצאת שם, ובכל זאת הם לא בוחרים לעשות את זה. אז אני לא בטוחה שתגמול כספי זה הרעיון הנכון. אני חושבת שני דברים. אחד זה שרגולציה בחקיקה שמחייבת התנהלות מסוימת, זה לא דבר מגונה, זה דבר ראוי. אני חושבת שברמה של חברות ממשלתיות, איפה שכן הייתה חקיקה, אז עובדתית, אכן יש הרבה יותר נשים. זה ששיבשו את נבחרת הדירקטוריות באיזושהי תקופה, זו סוגיה אחרת, ונקווה שהממשלה הבאה כן. תתקן. אני רוצה לדבר איתך, אמרנו, הזכרנו בתחילת השיחה שלנו, שאנחנו יוצאים בפגרת בחירות כאן בכנסת, תקופת בחירות, המפלגות השונות מתחילות להתכונן, 8 ימים, צריך לומר, לסגירת הרשימות, ובינתיים 2 מפלגות עיקריות, מפלגות שאנחנו יודעים שהן שחקניות מרכזיות לפחות, שיכולות להיכנס לכנסת הקרובה, עומדות בראשן נשים, מפלגת העבודה, מרב מיכאל ומפלגת הבית היהודי עם חגית משה. הן כמובן צריכות להתאחד על מנת שהמפלגות שלהם יעברו לפי הסקרים, אבל איך זה קורה שעדיין אין ייצוג כל כך גבוה לנשים שעומדות בראש מפלגה? שאלה מאוד מסובכת, וגם כאן תחשוב שאנחנו נמצאים במציאות של הקורונה. שמדינות שבראשן עומדות נשים, הרבה פחות אנשים נפגעו מהדבר הזה, ובוודאי הרבה פחות אנשים נפטרו מהמחלה הזאת, ושגרת החיים והכלכלה, הכל נראה בהן הרבה יותר טוב, ולמרות זאת, משום מה, יש גברים שחושבים שהם יותר ראויים להוביל אותנו מאשר הנשים הראויות האלה שהזכרת, ויש עוד לא מעט... אני חייבת להגיד שאחד הדברים המעודדים זה שבאמת חלק מהמפלגות הכריזו שלפחות 50% מהמקומות הריאליים יוקצו לנשים. אין מפלגות שממש בחרו במדיניות של זיגזג, אבל לא מעט מפלגות הודיעו שהם ישלבו נשים בעשירייה הפותחת, בחמישייה הפותחת, במקומות ריאליים בהם. אז זה דבר אחד שמשמח. הנשים שבחרו להצטרף הן גם, אני חושבת, רשימה מאוד מרשימה של נשים שבחרו להצטרף, אז נקווה שהן באמת יהיו במקומות היותר מובילים. כן. אני חושב שזה קצת כמו בדירקטוריונים, אתה מחפש אנשים שהציבור מכיר לעמוד בראש. אנשים שאנחנו כאילו, הרקורד הציבורי שלהם הוא יותר מפורסם. אז מכיוון שהיו יותר מנכלים ויותר אנשים שעסקו ונתנו שירותים שהציבור מכיר שהם גברים מאשר נשים, אז הרבה יותר קל לגברים להתברג לתודעה, כן. למקומות טוב, האלה. אלא, אין ספק שהנושא הזה זה נושא מאוד מאוד חשוב ובוער, ומדברים עליו כל הזמן, ואת יודעת, קצת צריך לומר ביושר, עצוב שהוא לא משתנה. עצוב שצריך לדבר עליו כי זה לא משתנה, וגם צריך... כשמסתכלים באמת אחורה, שזה לא משתנה, וכשאנחנו רואים את מספר הנשים שהולכות להיות אולי בכנסת הבאה, אז זה לא מעודד, ולפחות בראש מפלגה. אז באמת זה משהו שצריך לבוא מוסדי, שורשי, כאן מתוך הבית הזה, ולהשליך ליתר המדינה, חברות, ציבוריות, אזרחיות וכן הלאה. אלה אלקלעי, יושבת ראש שדולת הנשים בישראל, תודה רבה לך. תודה שאתם מציפים את הנושא החשוב הזה. תודה.